אנטואן גריזמן, ממפיס דפאי ומרטין ברייתווייט היו שלושת שחקני החוד של ברצלונה במחזור הראשון בעונה שעברה נגד ריאל סוסיידד. על הספסל ישבו ריי מנאי ויוסוף דמיר. במחזור הפתיחה של העונה הקרובה מול ראיו וייקנו, שלישיית החוד יכולה להיות רוברט לבנדובסקי, אנסו פאטי ורפיניה, או לבנדובסקי, פרן טורס ואוסמן דמבלה, או לבנדובסקי, פייר אמריק אובמיאנג ופאטי. בקיצור, הבנתם את העניין. ברצלונה של עונת 22-23 רחוקה שנות אור מזו של תחילת העונה שעברה. אז איך להזזל ממצב של חובות עתק, הווה בשפל חסר תקדים ועתיד אפור מאוד, ברסה מחתימה שחקנים בעשרות מיליונים ועוד חולמת על עסקאות נוספות. כל התשובות וההסברים לכך בפרק מיוחד שמוקדש למה שכנראה הופך להיות קיץ חלומי עבור המועדון. פתיח קצר ומתחילים. ברוכים הבאים לפרק ה-128 של חולה על כדורגל הפודקאסט. נמצאים איתנו כאן היום הפרשן הכלכלי של הפוד, יוני מונפו, מה העניינים? מצוין, מה שאתה אומר? בסדר גמור. חבר ברסה מניה ומחבר ספר הילדים מסיפור, תום רוזנספסטר, מה העניינים תום? אחלה, מה שלומכם? מעולה. גיל קנאל, מה העניינים? בסדר, בסדר גמור. קצת חולה, אז אם שומעים עליי קצת שאני לא במיטבי, אז תדעו מה הסיבה, וחוץ מזה, חכה לנו פרק שיענה על הרבה מאוד שאלות. בדיוק, והיה לי מאוד חשוב לעשות את הפרק הזה, ואני חופר לך גיל הרבה זמן שאנחנו צריכים לעשות פרק רק על ברסה. ואחד האשמים זה תום, כי כל פעם רצינו לקבוע איתו ולא יצא וזה וכן, אבל תום, אנחנו שמחים שאתה איתנו, אז קודם כל תודה. וגם יוני מונף. אנחנו שמחים שאתה פה מאוד, ויוני מונפו שכל הזמן בא ויש לנו איזו שאלה כלכלית והכל, אז נורא חשוב שאתה גם איתה פה היום, ובאמת כמו שאמרתי, הפרק הזה נולד כתוצאה מזה שהרבה מאוד אנשים לא מבינים איך ברסה במצב שלה כביכול של אין כסף וכל הזמן בוכים על זה שיש חובות והלוואות, איך באמת היא מצליחה להביא את רוברט לבנדובסקי, רפיניה, היא מחדשת חוזה לאוסמן דמבלה, חולמת על ז'ול קונדה, שני מגנים חדשים, אולי ברנרדו סילבה. בקיצור, אנחנו באמת עכשיו הולכים לעשות לכם סדר, גם ברמה הכלכלית, פיננסית, קצת ניכנס למספרים, אבל לא יותר מדי. אבל אני חושב שנתחיל דווקא איתך, תום, וכמו שאמרתי בפתיח, תנסה מהנקודת מבט שלך כאוהד ברצלונה, להסביר את ההבדל בין התחושות של אז, כשאתה רואה את שלישיית ההתקפה הזאת, שעלתה מול סוסיידד, לבין מי שהולכת להיות שלישיית החוד שלכם, במחזור הפתיחה, נגד וייקנו. איך ההרגשה כאילו אז, לעומת היום? אתה יודע מה, אני יכול להגיד את זה ככה. קודם כל, זה מעבר לאז, אם אנחנו חוזרים אז, זה מעבר לשלישיית ההתקפה שהייתה שם. אז אנחנו עדיין, אוהדי ברסה, היינו תחת הקפה המצלצלת של העזיבה של מסי. זו הייתה הבומבה הגדולה. אבל אם לשים את זה ממש בתמציתיות, אז אני יכול להגיד שאז זו הייתה תקווה וחשש. היום זו ציפייה. וזה הבדל גדול בין שני הדברים. כי אז אתה קיווית שלברצלונה יש סגל מעבר למסי שיכול להתחרות ברמה גבוהה יותר. והיום, אחרי שאתה יודע שהסגל ההוא לא היה מספיק טוב, אתה רואה את הסגל הנוכחי, ויש ציפייה קונקרטית, כי אתה מבין שהסגל הזה מספיק טוב, וחלק לא מבוטל גם מזה שיש סגל טוב, זו העובדה שמי שאמור לנצח על כל הדבר הזה, זה איש אמוננו, צ'אבי, שאנחנו ראינו את האימפקט שלו החל מהמינוי שלו בשנה הבאה, אז בהחלט הולך להיות מאוד מסקרן איך צ'אבי הולך לנצח על התזמורת הזו, שהביאו לו אחלה נגנים עכשיו, ואני חושב שההבדל הוא באמת בין תקווה שהיה בה הרבה חשש, הרבה חששות אפילו, לבין ציפייה קונקרטית והתרגשות אמיתית. תום, אתם באמת הייתם בתחושה כאוהדים,
זאת אומרת, הולכים פה לכמה שנים של דשדוש, לכמה שנים של הסתמכות על סגל שהוא יותר צעיר, יותר חבר'ה מעל המסיע, לצמצם ככה עלויות של שכר של שחקנים, או שהייתם בתקווה שבאמת זה הסגל שתראו בברצלונה? הסגל שאנחנו רואים היום. קודם כל, הסגל שאנחנו רואים היום לא היה בכלל בספקטרום שלנו. זאת אומרת, אובמיאנג זה שם שהיה, שרץ במסדרונות של ברצלונה, כמה חלונות, אבל לא באמת מומש. לבנדובסקי, לא באמת חשבנו שזה יקרה. אפילו העיתונות בספרד, בעיקר במדריד, די הנחיתו אותו שמה כמה וכמה פעמים. זאת אומרת, אנחנו לא ידענו שאנחנו נשען על אנזו פאטי. דמבלה היה משענת קנה רצוץ, בוא נגיד שזה understatement להגיד עליו, ורפיניה גם לא היה בתוכניות שלנו. זאת אומרת, הסגל שאנחנו רואים היום, אם אנחנו לוקחים שנה אחורה, לא ראינו את זה. עכשיו, אנחנו כתבנו בבר סמניה, שי העלה שם פוסט שמדבר על זה, שבעיה המהותית של ברצלונה בשנים האחרונות הייתה התקפה, ובעצם אנחנו ראינו איך מאז ההתפרקות של ה-MSN, ולאט לאט עם השנים, כמות השערים הלכה וירדה בברסה, זאת אומרת, ברסה אולי לא קבוצה שמצטיינת בהגנה, אבל לפחות ההתקפה הייתה המעיין נובע, ועם השנים המעיין הזה התייבש, אז אנחנו הבנו שיש איזושהי בעיה. השנה יש תחושה עם הסגל הנוכחי הזה, שדווקא התקפה הזו חוליה מאוד מאוד חזקה שלנו. השנה יש לך שני שחקנים, שני שחקני טופ על כל עמדה. לגמרי, יש עומק, יש עומק, ועומק זה אומר גם תחרות, ותחרות זה תמיד דבר טוב. אגב, בעניין הזה אני מצפה גם לתחרות אמיתית, על התואר, חד משמעית. שנה שעברה אני אמרתי שאנחנו נתחרה בצמרת הגבוהה, תחילת העונה הוכיחה לנו שזה יהיה טוב לשאוף למקום בצ'אמפיונס, ואז החילוף של צ'אבי עשה פלאים. צריך גם לסייג את זה עם זה שצ'אבי קיבל קאדר יותר בריא מקומן, וקומן ידע להלין על זה היטב בראיונות, אבל זה לא רק זה. זאת אומרת, היה את האפקט הזה של מאמן חדש שהגיע, ועשה טוב וריאנון, ולא סתם מאמן חדש, אלא פיגורה, מישהו שסומכים עליו, מישהו שהשחקנים, מה שנקרא באנגלית, look up to him, וזה באמת עשה אימפקט חיובי. והשנה, אני לפחות, אני יכול להגיד בשמי, שאני ממש מצפה לראות את הקבוצה הזאת, ומה צ'אבי יעשה מכל הטוב הזה שהגיע אליו. הוא אגב, צריך להגיד את זה, הוא בא עם רשימת דרישות שלו, ווואלה, תכף ניכנס, ויוני גם יסביר על זה, וגם אנחנו ניגע בזה, איך זה ייתכן כלכלית, אבל ההנהלה של ברסה, מתאו אלמן בעיקר, לפורטה, רפא יוסטה, ג'ורדי קרויף, they delivered, and they're still delivering, זאת אומרת, יש פה, מביאים לו את מה שהוא מבקש, ועכשיו חובת ההוכחה היא עליו. טוב, אז נפנה לך יוני, אני רוצה להזכיר לך את פרק 78, שהתארחת בו, זה היה באמת חלון העברות של ינואר, והיה לנו חשוב מאוד לפתוח את הפרק עם איך להזזל ברסה מחתימה את פרן טורס ב-55 מיליון אירו, כי כבר אז זה היה כאילו איזה סיפור גדול, איך באמת ברסה אחרי פתיחת עונה מזעזעת מבחינה כלכלית ותדמיתית והכל, בחובות עתק, היא מצליחה להביא שחקן ממנצ'סטר סיטי בעשרות מיליונים, והדעה הרווחת תמיד הייתה, וגם עכשיו, שברסה לא יכולה לקנות סקית שוקו במקולת. אבל אתה כבר אז היית מאוד בטוח שהעתיד של ברסה מאוד ורוד. והיה לך גם הסברים משכנעים כבר אז, יהיו לך גם היום. אז בוא תספר לנו למה כבר אז היית בטוח שהעתיד של ברסה הולך להיות ממש בסדר. אז בוא נתחיל בהתחלה. בעצם איך נוצר המצב ואיך נוצר החוב. הנהלה הקודמת של ברצלונה השתוללה ברמות השכר, הם בנו על 80% הוצאות שכר בהכנסות, זה מספר שהוא שגוי, וברגע שהקורונה נכנסה לחיינו והורידה הכנסות מקהל, בעצם ברצלונה הגיעה כמעט לחור של
פורסם בעיתונים של 1.2 מיליארד, הסכום הוא היה עתק, הסכום הוא מטורף בכל קרי מידע, מה שהוביל לעזיבה של ורסי וכל המשבר הגדול והחלפה של ההנהלה. זה המצב הקיים, הנתון הקיים. מצד שני, אנשים לא מסתכלים על ההכנסות. ברצלונה וריאל מדריד הם המועדונים עם ההכנסות הכי גבוהות בעולם. כשאתה מכניס בשנה 750 מיליון יורו כל שנה, כל שנה אתה מכניס 750 מיליון יורו, יש לך המון המון כסף כדי להתייעל איתו ולעשות איתו דברים. עכשיו נגיע ללפורטה ובעצם מה הוא עשה. הדבר הראשון שלפורטה עשה, היה צריך לשלם המון המון כסף בטווח הקצר והמון חובות, הוא לקח הלוואה ל-10 שנים בסכום של 598 מיליון יורו, ובסופו של דבר מכל החוב הגדול של מיליארדים וזה, הוא בכל שנה נרשם לו מינוס 60 מיליון. כל שנה הוא צריך להחזיר 60 מיליון הלוואה ספציפית. רגע, זאת אומרת, הוא לקח הלוואה, שילם איתה את החוב, זה מה שאתה אומר. שילם את החוב, מה שנקרא טווח קצר, את כל החובות המיידיים שהוא היה בחד לשלם, עדיין יש עוד חוב מסוים שאנחנו נגיע ונסביר אותו, אבל זה הדבר הראשון שהוא עשה כדי להמשיך להתקיים ביום-יום. זאת אומרת, אתה יודע... וגם בריבית נמוכה. כן, ריבית מאוד מאוד נמוכה, גם אז היה בכל העולם ריבית נמוכה, 1.98 זה מתנה מזה, אבל זה גם מעיד שגופים כלכליים מאמינים בארגון הזה, בסדר? היו כל מיני שמועות ופחדים שמסי יעזוב והספונסרים יעזבו, אז ראינו שספוטיפיי הצטרפה ושמרה פחות או יותר על אחוז ספונסרשיפ מאוד מאוד גבוה, 70 מיליון יורו בשנה מקבלים מהחסות, ולא סתם גם מכרו את השלט של האצטדיון, במקום קאפ נאו יקראו לזה ספוטיפיי, זה עוד איזושהי תוספת קטנה, ואנחנו רואים שברצלונה גם היום יש לה אמון שלם מנייק וכל החברות הגדולות, שמזרימות המון המון כסף, כלומר רמת ההכנסה היא עדיין נשארה גבוהה, וזה פי 2-3 מכל מועדון אירופי גדול אחר, מלבד ארבעה אנגליות, אף מועדון בעולם לא מצליח להכניס כל שנה 750, 800 מיליון יורו הכנסה כל שנה, זה המון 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 כסף, בסדר? אז הביטחון שלך, יוני, נבע מכך שלברסה יהיה את הגב הכלכלי הזה שהיא צריכה, וצריך לעשות את הדבר, הצעדים המיידיים של ההלוואה, כדי באמת, אתה יודע, לתת איזה בוסט כזה רציני, או להרגיע את השטח, אבל אני רוצה לשאול אותך משהו נוסף. אני רוצה להמשיך, כי אני רק כמה נקודות. היה עוד דברים, הדבר הכי שערורייתי שהיה, והיה צריך לטפל בו, זה האחוזים. גובה האחוזים של ברצלונה היה באזור 550 מיליון יורו, זה סכום פסיכי, זה כמעט פי שתיים מריאל, ריאל על סביבות 350, מנצ'סטר סיטי על משהו דומה, יונייטד טיפה יותר, ותבינו, כל הקבוצות הגדולות בעולם זה חצי, זה שליש מזה, זה רבע מזה, זה מספרים מאוד נמוכים, 150 מיליון, 200 מיליון, המשכורות של ברצלונה היו פסיכיות, ועשו כל מיני צעדים, שחררו את גריזמן, שחררו את קוטיניו, שחררו את מסי גם, שזה היה מצער, אבל אני לא אגע בו, אבל עשו, לקחו את כל הקפטנים, כל שחקנים הוותיקים, קיצצו להם לשנתיים הראשונות חוזים, עשו עוד כל מיני צעדים, כמו עם די יונג, שחתכו של שנה ופרסו את זה, מה שנקרא חוב, זה לא באמת חוב, הם פשוט לקחו את הסכום של השנתיים של הקורונה, והכניסו לזה למשכורות העתידיות בסעיף נאמנות. בסופו של דבר, לברצלונה עדיין, גם היום, דיבר תום יפה מאוד על כל הדברים הטובים, הבעיה העיקרית של ברצלונה זה להמשיך להיפטר משחקנים שלא צריכים, יש שישה, שבעה שחקנים, רשימה ארוכה של שחקנים, עם חוזים גבוהים, שבכלל לא בתוכניות של המאמן. ובניהול מקצועי, באתגר המקצועי, זה כרגע המטרה הכי גדולה של ברצלונה, לצמצם כמה שיותר, גם זה מוצר, הם אמרו שהמשכורות הם 550, הם רוצים להגיע למספר 400. עכשיו, למה אני אומר שאין בעיה? אם דיברנו על הכנסות של 750, ואתה תוציא אחרי כל ה, מה שנקרא, התייעלות, משכורות של 400, נשאר לך 350 מיליון יורו, בסדר, לטיפול של המועדון, ולרכישה של שחקנים, ולתשלום החוב. על חוב אחד דיברנו שאנחנו משלבים 60 מיליון יורו הלוואה, מה עוד ברצלונה עשתה? מכרה 10% בזכויות שידור שלה לסטרייט טיווי, ובעצם קיבלה מראש כסף. זה סוג של הלוואה, אבל זה קצת כמו למכור נכס, יש לך נכס, אתה הולך לקבל כל שנה מהליגה הספרדית 150 מיליון יורו, לקחו מראש סכום וישלמו עליו ריבית, זה כמעט כפול יוצא, אבל לא היה לה ברירה, היו חייבים להכניס גם הכנסות. עכשיו, אם אתה לוקח בחשבון את כל ההכנסות האלה, בסך הכל כרגע, במצב היום, המצב של ברצלונה טוב. אם הם לא יתייעלו ולא יצליחו לפרצם, הם ימשיכו לעשות מחירה של נכסים. הם ימכרו עוד 15%, ומדברים גם במחירה של 50% של מרצ'נדייז. אבל עדיין, יוני, אנחנו מדברים על זה שעדיין, אם המועדון הזה לא יצליח מקצועית, זה אימור שהולך ליפול פה.
תראה, מה זה לא להצליח מקצועי? אם הברצלונה תהיה ראינו שגם בסגל לא הכי טוב, הם עושים מקום שני די בקלות, או מקום 2-3, כל עוד יש להם את ההכנסות מליגת האלופות, כל עוד הספונסרים איתם, כל עוד המגרש מפוצץ ומלא, זה מכניס להם 700 מיליון, 750 מיליון יורו, מצבם טוב, אם יהיה איזה קטסטרופה, והקבוצה לא תתפקד, ולא יגיעו לליגת האלופות, וירד להם הכנסות, אז כנראה שהם יצטרכו למכור שחקנים, גם אז זה מצב כלכלי לא יהיה רע, אז הם יצטרכו למכור שחקנים, יכול להיות שחקנים... אז אני רוצה, גיל, בתסות מאוד שלילי, שהקבוצה לא פוגעת ולא הולך לה, וכל השחקנים על הפנים, ולא עושים 1-4, וליגת האלופות, שזה 100-150 מיליון יורו מתוך ה-700, זה לא מעט, אז הם לא יהיו שם, גם בליגה האירופאית יש הכנסות, זה לא עובד, הקהל לא יגיע, שזה... תראו, ברצלונה... קיצור, זה תסריט אימים, זה תסריט אימים מה שאתה אומר, נכון יוני? אני רוצה אבל לקחת אותך עוד... גם אז, גיל, גם אז יש לה מספיק נכסים, יש לה שחקנים כמו פדרי, כמו פטי, כמו גבי, שיכולים חז וחלילה, שוב, אני לא בקטע הזה, אבל מבחינתם חז וחלילה יצטרכו למכור אותם, אבל זה לא שיש את זה שוב. לא, ברור, טוב, ברור שלא, ברור שלא. אם אתה הולך על תסריט קיצון, אז זה תסריט קיצון, אז יש נכסים, תמכור שחקנים, זה לא שברצלונה תפשוט רגל או הפועל תל אביב. אנשים, אני קורא אצלך בטוקבקים, קודם כל הפועל תל אביב, זה לא שם, זה ממש לא שם. לא, ברצלונה כן, לא, אני רוצה לקחת אתכם דווקא טיפה אחורה, שנה שעברה, 16 באוגוסט, לפורטה מתראיין, מאשים, ממש מאשים את ברטומיאו ואת ההנהלה הקודמת, חוב של אומר, החוב עומד על 1.35 מיליארד אירו, והוא אומר שבאמת ה... מועדון צריך לקחת החלטות קשות וכואבות, ואתה יוני דווקא אמרת כל הזמן שזה מין משחק של לפורטה להציג שהמצב בכוונה רע מדי. זהו, זה בדיוק מה שרציתי להגיד, צריך לקחת בערבון מוגבל לדעתי את הדברים שנאמרים שם, כי המון המון דברים נאמרים מנקודה פוליטית, מאמירות אינטרס. זהו, בדיוק, אז השאלה שלי גם דווקא לתום, כמה באמת המצב היה גרוע, או שמדובר פה על אמירה שנועדה להלחיץ, אמירה פוליטית שנועדה לחזק את מעמדו של של הפורטה מול ברטומיאו. אין ספק שיש אינטרסים, אבל עשו תהליך של בדיקה יסודית, מה שנקרא due diligence, עשו את זה, וראו למשל שברסה סיימה את עונת 2021 עם הפסד של 550 מיליון יורו. עכשיו, הסיבה להפסד כזה חריג, אגב, וההפסד הזה הוא בנוסף למצב הגלגלי הרעוע שהיה עקב המזננה שהייתה בתקופה של ברטומיאו, המשכורות המנופחות, אנחנו מכירים את השכר של שחקנים שהם עשו, אוקיי? סתם לדוגמה, סרג'י רוברטו, 12 מיליון יורו, על מה? זה לא... 12 מיליון יורו בעונה. 12 מיליון יורו זה לא שכר שהיה מתאים לשום דבר. אז הוא גם קיצץ וגם שחקנים אחרים קיצצו. לבנדובסקי עכשיו הולך להרוויח 9. נכון, הוא גם קיצץ ושחקנים אחרים קיצצו, ומעבר לקיצוצים האלה גם סרג'י רוברטו לצורך העניין חתם על חוזה חדש בתנאים לא טובים, הוא פשוט רצה להישאר. אני תכף גם אגע לזה שיש בזה משהו מאוד מעודד ששחקנים רוצים להגיע לברצלונה במשכורות נמוכות, אבל אני חוזר לשאלה של יוסי, האם המצב היה כזה גרוע, או שאלה של גיל, אז כן, המצב היה באמת גרוע, גם הפסדים כבירים וגם חובות שחלק מהם היו צריכים להיפרע במיידי, אז נלקחה הלוואה מגולדמן סאקס, שידעה לחסות את החובות ואת הפיראון המיידי שהיה צריך לקרות. במקביל, זה נלקח גם בריבית נמוכה יותר, אז זה צמצם את זה. עכשיו צריך גם לזכור שהדוח הזה של 550 מיליון יורו הפסדים ב-2021, כלל גם כל מיני דברים שקשורים בפחת של השחקנים, כלל גם את התקופה של הקורונה. אז זו לא הייתה שנה שגרתית, ובמובן הזה זה מתחבר למה שיוני אומר, שברצלונה היא בסופו של דבר כן מפעל מאוד גדול להכנסות. אני כן אגע גם טיפה בעניין הזה, אשתדל להיות לא רק פסימי, אלא גם אופטימי בנושא הפיננסים. זה נכון שיש בעיות,
ויוני אמר גם שברסה צריכה להיפטר משחקנים. ברסה צריכה להיפטר משחקנים כדי לרשום את הרכישות שהם עשו. צריך להבין את זה. כרגע הם לא, השחקנים החדשים שנרכשו, קסיה וקריסטנסן ולוונדובסקי ורפיניה, הם בכלל לא רשומים בלליגה. אז אמורה להיות עסקה נוספת עם סיקס סטריט, שרכשו כבר 10% מזכויות השידור, וירכשו 15% נוספים בסכום של קרוב ל-330 מיליון יורו. אגב, בשיערוך שיעשו לזה זה יהיה גם קצת יותר, כי עם הזמן הזכויות האלה יהיו שוות יותר, אבל עדיין זה אמור להביא את ברסה למה שנקרא להיות ישרים, מבחינת תקרת השכר בליגה הספרדית. אז תקן אותי אם אני טועה, ברצלונה החתים על הצחקנים האלה, שעדיין אין סיכום רשמי על זה שהיא באמת תוכל לעמוד בתנאי השכר שלהם? לא, לשחקנים היא תשלם את השכר שמסוכם על פי החוזה. השאלה אם היא תוכל לרשום אותם בלליגה, והיא תוכל לרשום אותם בלליגה, מהסיבה הפשוטה שהם הכניסו עכשיו המון כסף, סדר גודל של 260 מיליון יורו מ-10% ועוד איזה 330 מיליון יורו שהגיעו מה-15% הנוספים, את ברסה לייסנסינג ומרצ'נדייזינג, מחירה של 49% שאושררה באספה האחרונה של הסוסיאז, זה כרגע בהקפאה, אם לא תהיה ברירה וקלו כל הקיצים והם יצטרכו גם את זה, אז גם לזה הם ייכנסו במסע ומתן, אבל העונה הפיננסית נסגרת בסוף יולי, ועד אז אנחנו כבר מבינים שהעסקה עם סיקס סטריט, הקרן השקעות האמריקאית שרכשה את זכויות השידור הללו, את האחוזים של זכויות השידור הללו, זה אמור להיסגר ביום רביעי או חמישי, החתימה על זה, התנאים כבר די מסוכמים, וזה אמור להציף את ברסה למצב של אחד מול אחד בתקנות לליגה, זאת אומרת הם לא יצטרכו עכשיו להכניס 100 מיליון יורו כדי להוציא 33, במאמר מוסגר ה-1-3 הזה זה ריכוך של 1-4 שהיה לפני זה, אבל לליגה טיפה הלכו לקראת המועדונים בגלל שהייתה קורונה והם הבינו שזה פוגע בעסקים ובקבוצות וברווניו סטרים שלהם, ואז ברצלונה כן תוכל לרשום את השחקנים הללו, אבל אני רוצה רק להבין באמת, ויוני או תום, אני רוצה להבין למה לפורטה היה חשוב להציג מצג שבסופו של דבר זה מצג שווא, שהמועדון בשפל חסר תקדים וכאילו שהכל שחור. אני רוצה לדעת להבין מה הוא רצה להשיג בזה. אני קודם כל גיבור, מה זאת אומרת? לפי דעתי אולי יוני, קודם כל צריך לזכור שברצלונה, גם ריאל מדריד, זה בסוף ארגונים פוליטיים, והדעת הקהל מאוד מאוד חשובה. גם כשאתה רואה בחירות בארץ או בכל מקום אחר, שהשפעה מתחלפת, מלכלכים על הקודמת. זה לא אומר אבל שבאמת לא הייתה בעיה, כי הניהול באמת היה שערורייתי, על זה אין ויכוח. על זה שההנהלה הקודמת הובילה את ברצלונה למצב לא טוב, אין על זה ויכוח. על זה שהשאירו את המועדון במצב קטסטרופלי, אין ויכוח. אני לא אגע בנושא של מסי, כי זה סוג של שחקן, אני גם ארגנטינאי, אבל הוא סוג של שחקן קדוש לברצלונה, אבל בסופו של דבר הוא גם קיבל החלטה קשה לשחרר את השחקן הכי גדול בתולדות המועדון, אולי אחד הגדולים, בטוח אחד הגדולים בהיסטוריה, ואולי הגדול בתולדות. יוני, ברצלונה לא הייתה יכולה להשאיר את מסי מבחינת השכר? אני לא רוצה לענות על זה, כי גם כי אני אוהד ריאל, וזה לא הוגן כלפי האוהדים של ברצלונה, אני רוצה כמה שיותר אובייקטיבי בנושא הזה. אני בטוח שלפורטה מבחינתו צריך להיות הוגן, הוא גם שיקף את המציאות כמו שהיא, שהיה מצב רע מאוד, אבל ברור שהוא ניפח את זה כמה שיותר. כי אני אומר, התדמית שברצלונה אין לה כסף, בעיניי היא שגויה, היא לא נכונה. יש לה מספיק פתרונות ומספיק כלים ומספיק נכסים, ועובדה שעושים את זה, כי כדי לקבל הלוואות וכדי לקבל, ותסתכלו על התמיכה של הספונסרים, דיברו שהרבה אנשים, כולל עיתונאים בארץ, בכירים, חשבו שהספונסרים ינטשו את ברצלונה, ותראו איזה אמון הם מקבלים מכל מחברות גדולות. גולדמן סאקס זה אחד הארגונים הפיננסיים הגדולים ביותר, ספוטיפיי זה חברה מטורפת, כולם מאמינים שהמותג הזה ימשיך להיות ברמה הכי גבוהה, ומזרים לשם המון המון כספים, כי שווים, מבינים את ערך המותג. את השאלה של מסי אני אעביר לתום ברשותכם. אחלה, אז אני רוצה להתמנף על מונפו. ככה, לגבי מסי, והאם ברסה יכלה להשאיר אותו, והתפקיד של הפורטה פה, זה דיון שקיים והוא ער עדיין בקהילה של אוהדי ברסה. אני יוצא מנקודת הנחה כזו. לברסה הוצאה הסכם עם חברת CVC, באמצעות על הליגה.
ברסה לא רצתה לי ללכת על ההסכם הזה. זאת אומרת, ברסה בעצם העדיפה לא למשכן את העתיד שלה ל-CVC, חשוב להגיד גם שההסכם הזה זה זכויות שידור ל-50 שנה, לא ל-25 שנה. כן, חשוב להדגיש שזה קרה ממש כאילו לאחרונה, הדחייה הזאת. נכון, זה הסכם, ההסכם CVC דיבר על 50 שנה ולא 25 שנה, אגב בהסכם עם סיקס סטריט, בהסכמים לזכויות שידור, לברסה יש את הזכות לסגת מההסכמים הללו בהמשך אם היא רוצה, היא שמרה לעצמה סעיף כזה. זה סעיפים, זה הסכם שנוח יותר לחיות איתו, ואתה מרגיש פחות שמשכנת את כל עתידך בתוך קרן CVC, אז חוויאר טבאס, נשיא על הליגה עם האינטרסים שלו, והמליץ לברסה וריאל להיכנס לתוך ההסכם הזה, והן לא נכנסו להסכם הזה בסופו של דבר. ואגב, אם ברסה הייתה נכנס להסכם הזה, אז היא הייתה יכולה להשאיר את מסי. עם זאת, אני כן רוצה להתייחס למה שיוני אמר. יוני דיבר על זה שיש פה לברסה המון מכשירים, פיננסים שהם יכולים להשתמש בהם, והמון אמצעים שברסה יכלה להשתמש בהם. אם יש לי ביקורת מסוימת, זה, הביקורת שלי היא על מעט שעננות שהייתה ללפורטה, זאת אומרת, תקווה בזה שההסכם עם CVC ייסגר, ובסוף הוא לא נסגר, הייתה פה מעט שעננות. אני חושב שכשזה נוגע להבטחת החוזה של מסי, צריך להיות בטוחים בו הרמטית, ופה הייתה טעות. הטעות הייתה בתום לב, אני חושב, אבל גם נבעה משעננות מסוימת, כמו שאמרתי. ועוד פעם, עכשיו חשוב מאוד ללפורטה להראות, שאחרי שהוא עשה את הצעד הכי הכי כואב, אתם יודעים, בקמפיין שלו הוא חיבק את הבובה הזאת עם המדים של מסי, עם המספר שלו, כמה הוא אוהב את מסי. אני מאמין שאף יושב ראש לא היה רוצה שהדבר הזה יקרה במשמרת שלו. לא, זה קטסטרופה, ככה הוא פתח את הקדנציה שלו, לא בדיוק את הקדנציה, אבל בוא נגיד שזה אחד הדברים הכי רעים שהוא יכל לעבור, וכביכול הוא עשה החלטה כואבת, לא כביכול, הוא עשה החלטה כואבת, אבל הוא הצדיק את זה בזה שברסה לא יכולה למשכן את כל עתידה, אפילו לא למען לאו מסי. ובאותה נשימה, הוא כבר התחיל להכין את הקרקע לזה שהוא מבין שברסה לא יכולה להיות מילאן, היא לא יכולה להיות ארסנל, לא עם ההון התקשורתי שהיא צברה בשנים האחרונות, אותו הון שיוני מדבר עליו, שהנה ספוטיפיי חתמו. על מה ספוטיפיי חותמים על הסכם 70 מיליון יורו? על סמך מדדים של social engagement שמראים להם כמה חשיפה הם יקבלו באמצעות זה. זה לא מגיע מאיזשהו וקום. ולברסה עדיין יש את ההון התקשורתי של החשיפה הזאת, הון מטורף, שבכפר הגלובלי שאנחנו חיים בו היום, שווה הרבה מאוד כסף. שווה את הסכמי החסויות הללו. בדווח הקטר, ברצלונה, אתה יודע, בשביל באמת להיפטר מהחובות האלה ולהתייצב כלכלית, הייתה יכולה, זה היה יכול לבוא לידי ביטוי בסגל שלה, זה היה יכול לבוא לידי ביטוי בשחרור של שחקנים, בשחקנים שכר הרבה יותר נמוך, ובמקום זה חשבו לדווח רחוק ואמרו, הקבוצה הזאת חייבת להישאר תחרותית. חייבת להישאר תחרותית, ואגב, אני חייב להגיד לך שגם בדווח הקצר, ויוני נגע בזה, אני גם כתבתי את זה לחבר'ה בצ'אט שלנו של אדמינים בברסה מניה, אני חושב שההחתמות החדשות האלו הן מאוד מרגשות, אבל ברמת האתגר, לדעתי, אתגר גדול יותר הוא להיפטר מהשומן העודף, עם שחקנים שאף מועדון לא בדיוק חפץ בהם, ולא בשכר המנופח שברטומאו סידר להם, עיין ערך פיאניץ'. אז בוא נדבר באמת על השחקנים האלה, שגם השינויים שקרו עד עכשיו, ועם כל החוזים, שחרור, חוזה מדורג ודברים כאלה, אז יוני כבר הזכיר את פליפה קוטיניו, נמכר ב-20 מיליון אירו, היה לו שכר של כמעט 11 מיליון אירו נטו בעונה, גריזמן הושל שנה שעברה תמורת 10 מיליון, וגם העונה הוא הרוויח שכר מפגר של איזה 18 מיליון אירו נטו בעונה, ומעבר, זה מתקשר לניהול, עזוב את הניהול הכלכלי, הניהול המקצועי שהיה עד עכשיו עם ברטומאו, שהשחקנים שהגיעו לא היו מתאימים, ותום, אני חושב שאתה תתחבר לזה בצורה הכי טובה, כאילו, רצו להחליף את נאמר והביאו את קוטיניו,
רצו לעזור למסי, הביאו לו את גריזמן, זה לא היה טוב, אז עשו את הדברים האלה, עשו דברים הכרחיים, כמו אפילו מחירה של טרינקאו עכשיו, הכניסו כסף למועדון, ובנוסף, קיצצו חוזים של פיקה, בוסקץ ואלבה, שזה גם משהו ששווה לדבר עליו, תום. כן, אז מה שקרה בעבר זה שקוטיניו, גריזמן ודמבלה, שלושתם עלו למעלה מ-350 מיליון יורו, והם לא הביאו לברסה תפוקה. זה היה קטסטרופה. גריזמן עכשיו באתלטיקו מדריד, אנחנו בונים על זה שהוא ישלים גם מספר משחקים מסוים השנה, בשביל שאופציית המחירה שלו תשתכלל. קוטיניו נמכר בסכום נמוך מאוד לאסטון וילה, בקטע של פשוט צריך להיפטר מהשכר הזה, של ברסה לא הייתה ברירה. ודמבלה נשאר עכשיו, אחרי שהוא עשה שרירים עם הסוכן שלו, ובסופו של דבר ברסה, נקרא לזה, השפיטה אותם. צריך להגיד גם דמבלה אחרי שהוא די הוכיח את עצמו בסיום העונה שעברה. בחצי השני של העונה, הוא הפך למלך הבישולים של הליגה הספרדית, שהוא בעצם היה אקטיבי חצי עונה. צ'אבי הוציא ממנו לא מעט, צ'אבי רואה בו המון, כי דמבלה הוא שחקן שיכול לשבור קווי הגנה. לא רק עם הפייק שוט שלו, כי יש לו שתי רגליים חזקות, אלא עם מהירות גדולה מאוד. בדיוק. יש לו ארגז כלים מאוד מגוון, אבל... אני חושב שהמשחק שהוא קנה את עולמו, זה היה באמת 4-0 בברנבאו. יכול להיות, אני חושב שצ'אבי האמין בו עוד לפני זה, כי הוא ראה אותו גם באימונים, אז הוא מכיר את החומר גלם, הוא מבין עם מה עובד. והשחקנים הללו לא באמת התאימו לברצלונה, זאת אומרת, כשרכשו את גריזמן, אמרו, למה? התחושה הייתה שגריזמן נרכש מתוך איזה גחמה אישית של ברטומאו ומחויבות שלו לרכישה הזאת אחרי שהיא לא קרתה שנה לפני, וגריזמן עשה את אני נשאר הזה באתלטיקו, אז רכישה מתוך כל המניעים הלא נכונים, בעיקר אגו. רכישה של יחד. כן, היא רכישה מיותרת, לא נכונה למועדון. ועכשיו התחושה היא שיש רכישות שמגיעות מתוך רשימת מקולת של המאמן, ולא איזושהי גחמה של, של הנשיא. וזה בעיניי מאוד נכון. ככה קבוצת כדורגל צריכה להתנהל, שמאמן ומנהל מקצועי, אלה האוטוריטות שמכוונות, אוקיי, אנחנו צריכים את זה ואת זה ואת זה. ולדעתי זה הבדל גדול מאוד ממה שקרה שנה שעברה. לגבי קיצוצי השכר שאתה דיברת עליהם, יוסי, תראה, פיקה הרוויח הרבה כסף בקריירה שלו, והוא סוג של איש עסקים, הוא גם יותר מזה, הוא כולה בנשמה, כולה איזה הכינוי לאוהדי ברסה, אז את הקיצוץ שלו הוא עשה בשמחה, ואני שמח גם שזה יסתדר ככה. ג'ורדי אלבה, היו המון בעיות, היו הרבה דיבורים על זה, שכמה זמן לקח לך לקצץ השכר, זה עלה לנו במסי, אז יש דעות לכאן ולכאן, אבל בסופו של דבר הוא כן הסכים לקצץ בשכר, וגם אגב, לגבי הקיצוץ שכר של פיקה, למשל, המחנה של מסי מאוד כועס עליו בעניין הזה, אותו נתנים שהוא השתהה, אבל כן היו קיצוצים בשכר בסוף, גם בוסקץ קיצץ בשכר, מבינים שצריך לעשות את זה, צריך עדיין לעשות את זה, אגב, אני מדבר על כל ההכנסות שיש, עדיין צריך לעשות את זה, בשביל שברסה תרשום שחקנים, מביא גם לשאלה של פרנקי דה יונג, אבל זה, אני חושב שזה דיון בפני עצמו, כרגע לא נראה שהוא מתכוון לזוז. זהו, אז לפני שניגע בדה יונג, יוני, עשו גם מהלכים מאוד אולי מפתיעים, נגיד אומטיטי, העריכו לו את החוזה, אבל בעצם פרסו את השכר לכמה שנים, סרג'י רוברטו, גם הזכרנו אותו, חתם על הערכת חוזה בשכר מופחת הרבה יותר, דה יונג פרסו לו את החוב כזה, דחו את התשלום לשלוש השנים שנותרו לו בחוזה, אז עשו הרבה מהלכים שבטווח המיידי עזרו לקבוצה, ואם אנחנו עכשיו מגיעים לקיץ הזה, אז גם שחררו את קלמנט לנגלה בהשאלה לטוטנהאם, שהוא גם הרוויח בסביבות ה-6 מיליון אירו נטו לעונה, כלומר יוני, עשו המון צעדים מאוד חכמים עם החוזים, ועוד צריך לעשות עוד כמה.
יש עוד הרבה עבודה, גם חשוב לי להגיד נקודה אחת, שהשחקנים, הקפטנים צמצמו שכר בשנתיים האחרונות, אבל עדיין השנה זה חוזר לשכר הרגיל שלהם, כלומר, זה עדיין לא נפתר הנושא של פיקי, אלבה ובוסקטס, גם השנה, לא בטוח שיפנו אליהם, כי אתה יודע, מצד אחד קנו שחקנים, איך הם פונים אליהם, איך עושים את זה, יכול להיות שיפנו אליהם ויצטרכו לצמצם שוב. לגבי די יונג, השאלה הכי חשובה, די יונג יכול לעזור לברצלונה המון, כי בעצם מה שהוא עשה בשנתיים של הקורונה, הוא במקום לקבל 12 מיליון יורו, הוא קיבל שנה אחת 3, ממש הוריד 70% בשכר, ובשנה שנייה 9, הוא כאילו ויתר על שנה שלמה של משכורת, מצד שני הוא קיבל חוזה לעוד 5 שנים, בסכום יותר גבוה, ובונוס נאמנות, הכסף שהוא ויתר עליו, נכנס לו, זה לא בדיוק חוב, זה כלומר, משכורת יותר גבוהה בעתיד, ולכן הסיפור של די יונג הוא חם, כי מצד שני הוא השחקן עם השווי שוק, כלומר אפשר לשלם עליו, גם מנצ'סטר יונייטד מוכנה לשלם את כל השכר שלו, כולל כל הבונוס שנדחה, וגם לתת לברצלונה סכום של 80 מיליון שקל העברה, שמתוך זה תומס קיר 1 ל-3. יורו לא שקל. יורו, כן, יורו. ואז המשמעות של ה-80 מיליון מחירה, זה אומר שמותר לברצלונה עוד 30 מיליון יורו, בפייר פליי הפיננסי שדיברנו עליו, לפי החוק 1-3. כל מחירה של נכס, אתה יכול להשתמש 30% מזה, 33% מזה, להעלות את הזה, ואולי זה יחסוך לברצלון בתורך למשכן את העתיד בנושא של המרצ'נדייז. לכן הנושא של די יונג הוא מאוד חם, הוא כאילו לפי הכותרות בימים האחרונים, הוא לא החליט, כן רוצה לעבור, לא רוצה לעבור. אז זהו, די יונג, על פי כל הפרסומים הוא לא מוכן לעזוב, אני הערכתי בימים האחרונים, בשבוע האחרון, שהוא לא יעזוב, וברסה תוכל עדיין גם להשאיר אותו, גם עם השכר הזה, דיברנו על המנופים הכלכליים הנוספים. אני חושב אבל שאתה יודע, ברצלונה גם מבחינה מקצועית, לפחות לדעתי, יכולה להסתדר בלי פרנקי די יונג. עכשיו, השאלה שלי היא לתום, הוא הגיע באמת בכל תרועה, כאחד השחקנים עם הכי הרבה ציפיות, אחרי אייקס הגדולה ההיא, איך אתה רואה את ההחתמה הזאת עכשיו שאנחנו שלוש שנים אחרי זה? אני חושב שפרנקי די יונג הוא כישרון אדיר בכדורגל העולמי. כי הוא לא רק שחקן פיזי וטכני, ששני הדברים האלה בפני עצמם אין הרבה, הוא גם כל כך אינטליגנט, בדיוק. יש לו חוכמת כדורגל מאוד מאוד גדולה, אינטליגנציית כדורגל, ו אני חושב שאנחנו מסתכלים על שחקן שהוא קשר טופ 5 בעולם לעשור הקרוב, ואין ספק שציפינו ממנו ליותר בברסה. אנחנו דיברנו עליו בפודקאסט גם של ברסה מניה, ושי ציין משהו מעניין, שאם הוא היה נותן קצת יותר מספרים, אז היה נראה אחרת. כי בפועל, אם מסתכלים על הסטטיסטיקה המתקדמת, הוא לא שחקן של מספרים כל כך, גם באייקס הוא לא היה כל כך שחקן של מספרים. נכון, אבל לא רואים. הוא גם לעתים שיחק בעמדה אחורית יותר. בלם שלישי. אם אתה מסתכל רק שערים ובישולים, אז אתה צודק, אבל אם אתה מסתכל על דיוק, חטיפות, השתחררות מלחץ, על דברים שמודדים היום קשר, כיסוי במגרש, בדיוק. וגם בעונה האחרונה הוא עשה שדרוג מאוד משמעותי בכל מה שקשור להצטרפות לרחבה, הוא נהיה הרבה יותר מסוכן, הוא גם נכון, לא רק הצטרפות לרחבה ומשיכת אש אליו ופינוי חללים, שזה מתכתב מאוד עם שיטת המשחק של ברצלונה, אלא גם, אתה יודע, אם אתה מסתכל על הסטטיסטיקות היותר מתקדמות כמו XG Chain, אתה יודע, קידום של הכדור במהלכים שייצרו איזושהי מסוכנות לשער, הוא שם. אוקיי? הוא אחד השחקנים שמקדמים כדור, אמנם יותר בשליש האמצעי של המגרש, אבל הוא אחד השחקנים שמקדמים כדור הכי טוב באירופה. ואני באופן אישי לא חושב שהוא underperformed, הוא היה בסדר, אבל כשאתה מסתכל, שחקן הוא חלק מקבוצה, וברצלונה בשלוש השנים האחרונות underperformed, אוקיי? זה היה ניכר, והוא היה חלק מתלכיד שפחות עבד. אז אתה אומר, נוח להשים גם אותו, לא רק אותו, אבל גם אותו, בזה שהקבוצה לא מספיק הצליחה. זה מאוד מזכיר לי את המצב של דליכט ויובנטוס, סליחה שאני מקשר את זה ככה, זה בדיוק, אתה יודע, שניהם נרכשו באותו זמן בכסף גדול, שני כוכבי העתיד של הכדורגל העולמי, וגם, אתה יודע, הוא סוג של נקלע לסיטואציה, שבאשמתו או לא באשמתו,
זה היה, אתה יודע, מתחת לציפיות קצת. פרינף, אני מקבל את זה. אני מקבל את מה שאתה אומר, גיל, לגמרי, ואני חושב אבל גם שזה פונקציה של המאמן שאתה משחק תחתיו, שהוא משחק עם מישהו כמו צ'אבי, שהוא מאסטרו של, שהיה מאסטרו של המידפילד, של הקישור, אז אתה יכול לצפות ממנו, לראות ממנו הרבה יותר. ואגב, גם דליכט, היו לו פשלות נקודתיות ביורו ודברים כאלה שמאוד העיבו על נגיד משחק שהיה יכול להיות בסדר. גם ביובה היו לו. גם ביובה, אבל אלה כן שחקנים שלדעתי ידברו חזק בעשור הקרוב, אין לי ספק. שניהם. אז אני רוצה שנתעכב טיפה על דה יונג, כי השאלה פה היא לפי דעתכם נטו כלכלית ולא מקצועית. תראה, אני רוצה לסתכל על הזווית שלו. הוא בא למועד, הוא פורסם עכשיו שרק קנה בית בברצלונה, הוא מרגיש מאוד בנוח באזור. זה גם הסגנון שלו, זה הכדורגל שהוא גדל אליו. ותשמע, גם דיברנו על זה אתמול קצת עם תום, ברצלונה זה עיר שכיף לחיות בה, זה עיר, מנצ'סטר זה עיר של קשר. הוא לך תעבור עכשיו למנצ'סטר. לך תעבור למנצ'סטר ולך תעבור לזה. אני אגב, יש לי תיאוריה על מנצ'סטר, שאתה יודע, כל השנים האלה של חוסר ההצלחה מאז אלכס פרגוסון, היו כי, אתה יודע, קשה מאוד להצליח בעיר הזאת, אם אין לך מאמן שהוא סופר קריזמטי ומחזיק אותך קצר, כמו פפ גוארדיולה לצורך העניין, או אלכס פרגוסון שהיה אז, זאת אומרת, הקטע של העיר, לפי דעתי, משפיע על השחקנים. כי אחרת אני לא מוצא סיבה אחרת, אתה יודע, לאי מיצוי הפוטנציאל של שחקנים שמגיעים לשם. סתם זווית. בסופו של דבר, כדורגל זה 3-4 שעות ויום, ויש לך עוד 20 שעות לחיות, ואם אתה חי בעיר שאתה נעלם מן, והמצב רוח שלך הרבה יותר טוב, אז באופן טבעי, כל הדברים יהיה. עדיף שמש. עדיף שמש, כן. קיצרת את זה. לגבי דה יונג, אז אני מסתכל עליו, אבל הסיטואציה שלו לא נוחה, הוא בא לקראת המועדון, הוא הסכים לקצץ בהמון המון כסף, לא מכיר הרבה שחקנים שמוכנים לוותר בשנה אחת ה-70%, הוא התחייב לאורך טווח ארוך, יש לו חוזה לעוד 5 שנים בסכום מאוד מאוד גבוה, ועכשיו, לא יודע אם רומזים לו, או התקשורת רומזת לו, או אנשים רומזים לו, תשמע, אתה צריך לעזור לנו וללכת, אני מבין אותו, אני באמת מבין אותו. לגמרי, התקשורת זה שלוחה של המועדון בקטע הזה, יוני, ואני חושב שזה מה שהכי מציק לו, כי הוא בא, בשפה עממית נגיד, הוא יצא גבר עם המועדון, והם לא יוצאים איתו סבבה, ממש לא. למה הוא מבחינתו אומר כאילו, אם הם ככה לא מתייחסים אליי בכבוד, אני עוזב. למרות שאני אומר כאילו שהוא גבר שחבל על הזמן, כאילו אני אומר, אני רוצה לשחק בברצלונה, אני אוהד המועדון מלידה, אני רוצה להישאר, אני רוצה להוכיח לכולם שאני אהיה שחקן ברצלונה, ואני אהיה טוב, אני אהיה מעולה. אף אחד לא אמר לו את זה באופן אישי. אף אחד מהמועדון, מסדרת הניהול של המועדון, לא בא ואמר לו, אנחנו צריכים למכור אותך, או אתה לא חלק מהתוכניות שלנו. נהפוך הוא. גם צ'אבי וגם לפורטה אומרים בראיונות, אנחנו בונים עליו. זה שחקן מאוד חשוב לנו, אז נכון שזה חלק מה, אתה יודע, העניין השיח התקשורתי הזה, ומדברים גם אל השוק בזמן הזה, ובעיקר לאימאי. נכון, פייר, אבל זה לא מה שדה יונג מצפה כשידברו איתו. דה יונג מצפה שכמו שהוא בא והולך לקראת המועדון, ועושה את הדברים, והוא פתוח וכנה איתם, הוא מצפה לאותו יחס בחזרה. וברגע שזה לא קורה, אז גם לא תהיה תזוזה. לא תהיה שום תזוזה, אלא אם לפורטה עכשיו יישב איתו ועם צ'אבי ויגיד לו, שמע פרינקי, אנחנו מתים עליך, אבל אין לנו אפשרות להחזיק אותך. אגב, זה לא בטוח שזה נכון. יכול להיות שעם העסקה הנוספת הזאת, כן תהיה אפשרות להחזיק. כי מדברים... זה עדיין הרבה כסף. יוסי, אני רוצה עכשיו להגיד לך, למה כן כדאי לברצלונה למכור אותו, למה... כבר דיברנו על ההלוואה, ודיברנו גם על ה-10%. ה-10% של הטלוויזיה, זה כבר לא החזר של 2% הלוואה, זה כמעט 100%. על ה-200, על ה-300 מיליון הנוספים, ברצלונה הולכת לשלם במשך 25 שנה, כמעט כפול. זה יוצא באזור של נוחות, כמעט כפול. כלומר, כל דולר שמחסכו עכשיו על דה יונג, זה 2 דולר עתידיים. כלומר, כפול. כלומר, אם ה-18 מיליון יורו, השכר שלו, זה כאילו אתה הולך לשלם על זה 36 מיליון. כלומר, בצורת הלוואה. לכן, ברצלונה בבעיה מולו. מצד אחד, שחקן נכס מקצועי שהוא שחקן מעולה. מצד שני, העלות שלו, גם בחינת המחירה שלו, שזה 80 מיליון יורו בערך, וגם בגלל השכר שלו, שצריך לקחת על זה עוד הלוואה, או לממש עוד נכס של מחירה של עוד 15%, זה כבר הופך להיות עסקה מאוד מאוד מאוד, הוא צריך כלומר להיות פנומן, הוא צריך להיות ברמה כמעט, אם אתה מסתכל... אבל צריך להסתכל על הממד המקצועי.
כן, כן. לא רק הממד הכלכלי. כמה עולה לך השחקן כרגע, וכמה תועלת תקבל, בשביל להצדיק את המספר האסטרונומי שאנחנו מדברים עליו, זה כמעט, לא רוצה להגיד מסי, אבל אתה צריך להביא שחקן ברמה שמביא משהו מעבר. כלומר, הלוואה הבאה של ברצלונה, זה כבר לא 2%, זה סכום מאוד מאוד גבוה. וזה באמת כבר, שוב אמרתי, חזרתי להתחלה ואמרתי שהולכים להכניס 750, וכרגע ההחזר שלה מכל הלוואות זה 80, המספר של ה-80, אם תיקח עוד הלוואה ועוד הלוואה, זה כבר לא יהיה 80, זה להתחיל כל שנה במינוס 100, 120, 150, תלוי מה יצטרכו לממש. לכן כרגע, ואני מתחבר מאוד לתום, המטרה הראשונה של ברצלונה זה לשחרר שחקנים, זה לשחרר שחקנים, ואם היית שואל את כרגע את ברצלונה, יש לה רשימה של 6-7 שחקנים אחרים, שרשמו לפיילון, ובכלל... שנייה יוסי, משפט אחרון, כן. הם בכלל לא בתוכניות המקצועיות, כלומר, נכון. גם אם שחקנים ייפצו עכשיו ארבעה, הם לא ישתמשו בשחקנים האלה, הם ישתמשו בשחקנים האלה. שרציין את השמות שלהם גם. כן, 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 אבל שנייה, רק לפני זה, אני מדברים כל הזמן שאם באמת ברצלונה תצליח להיפטר מדי יונג, אז היא תביא את ברנרדו סילבה, אז לא, זה, זה היה הדיבור, זה היה הדיבור שגם ברנרדו הולך לעלות 80 מיליון והוא ירוויח, שכר שאני מאמין, 6-7-8 מיליון אירו נטו בעונה, אז מה עולה חכמים פה? לא, זה עדיין פחות שכר, זה עדיין פחות שכר ממה שברסה מחויבת מול פרנקי די יונג. זה המון המון שכר, זה המון המון שכר הבדל, זה כמעט חצי אחד, שתיים, סיטי הודיעו שלא שחררו אותו, שלוש, זה מתחבר לאיפה כדאי לגור, כי סילבה מקצועית נהנה שם, אבל לא סובל בעיר הזאת, ומת להגיע לברצלונה מבחינת הזה, ומתחבר לכל מה שאמרנו בפרק, שהרבה מאוד שחקנים, אני לא יודע אם הזכרנו את זה כבר, אבל כן, הרבה אבל, מאוד שחקנים. כן, אבל מה ההיגיון הכלכלי בזה? לפני שניגע בדבר הזה, מה ההיגיון הכלכלי? טוב נגע בזה, זה כמעט חצי מזכורת, ושזה חצי מזכורת על הלוואה ממונפת של 100% כמעט, זה כבר לא פי 2, זה פי 4, כלומר, גם חסכת חצי וגם לא לקחת הלוואה שעולה לך פי 2, כלומר, זה יש פה המון המון רווח כלכלי במשוואה הזאת של שחקן תמורת שחקן, אבל מה שאני רוצה להגיד שלפי מה שקוראים בסיטי, הם לא רוצים לשחרר את זה בברנרדו סילבה, וזה לא עסקה, כלומר, שכרגע פוטנציאל, לדעתי ברצלונה כרגע, חוץ משחרור שחקנים, תתמקד בחיזוק של ההגנה, גם בלם חייבים, ומגנים שמדברים על זה כבר הרבה, על השחקנים. כן, זו החוליה החלשה יותר, ואני חושב שגם שווה להסתכל על העניין של פרנקי די יונג, לא רק מהזווית הכלכלית, אלא גם מהזווית המקצועית. בוא נסתכל על הקישור של ברצלונה, זאת אומרת, מה יש עכשיו בקישור של ברצלונה? יש איזושהי תיאוריה גם, היא לא מגובה, אבל ככה אני חושב, שלצ'אבי יש איזשהו אב טיפוס שהוא הולך לפיו, הוא יודע מה עבד טוב, הוא יודע שזה שלישיית קישור הגמונית ספרדית, אז יש לו את הניצנים בשביל זה. אם אנחנו נגיד נסתכל על השלישיית קישור שלו, של איניאסטה, של בוסקץ, הם גם היו שלישיית הקישור של נבחרת ספרד, שהייתה משופעת בקשרים, וגם צ'אבי אלונסו היה שם, וגם פאבריגס, אבל... אז עכשיו יש לו את פדריג. וגם דוד סילבה. אז בדיוק, עכשיו יש לו את פדריג ואת גבי. ואנחנו שומעים, בתקופה האחרונה, אנחנו שומעים כמה אמונה יש בניקו, אוקיי? ניקו גונזלס. ופבלו טורה. פבלו טורי שאמור להיות חלק, שהוא קשר התקפי, שאמור להיות חלק מהמרקם של הקבוצה, מהדינמיקה של הקבוצה הראשונה, בגלל שהוא כל כך מרשים באימונים מתחילת המחנה. אז אני חושב שלצ'אבי יש איזשהו רצון לשמור על... אני לא אגיד שהוא לא מקבל קשרים עם מדינות אחרות, הנה פרנק אסיה הגיע, אבל יכול להיות שזה גם יכול, סוג של פלסטר עם פרנקי די יונג יעזוב, אבל ברסה לדעתי בקישור היא יכולה להסתדר גם בלי פרנקי די יונג. השאלה היא אם עדיף לה להסתדר בלעדיו. וזו שאלה אחרת. המעבר של פרנקי אז בזמנו היה מעבר שהוא נורא, היה מעבר כזה קסום כזה, משהו שהוא meant to be, כאילו פרנקי צריך להיות בברצלונה, כאילו כל הצדדים ידעו שזה מתי שהוא יקרה, ואתה יודע, איזה שהגענו למצב הזה, זה הזוי. נכון, נכון, אבל אתה יודע, גם זה שמסי עזב לפני שנה זה הזוי, בחינם, זה גם הזוי, יצאנו למצבים האלו כבר. טוב, אז בואו נתקדם, הקדשנו הרבה לפרנקי די יונג, אני לא אמרתי שנקדיש איזה 12 דקות רק לדי יונג, אבל הוא אחלה שחקן, ואני מאוד אוהב את הנחישות שלו להישאר, אבל בואו נתקדם, הזכרנו את השחקנים שעוד אמורים שצריכים להזיב, אז... זה מרטין ברייטווייט, נטו השוער,
מינגסה, ריקי פוץ' ואומטיטי. וזה ביחד, זה סכום של כמעט... רק נוסיף, גם פיאניץ' שהמועדון ישמח להשתחרר מהמשכורת הכבדה שלו. נכון, הוא יצא איתם למחנה. נכון, וגם כביכול ייתנו לו צ'אנס, אבל עוד פעם, זה פיירול רציני שהם רוצים, הם רוצים להשיל לא רק את זה כשומן עודף, אלא כשכר עודף. זה העניין. הם ינסו, לדעתי, להיפטר גם ממנו. הוא לא כל כך ממהר לעזוב, אבל הם ינסו. יוני, אתה רואה אותם מצליחים להיפטר מכל החוזים האלה? יש גם את דפאי לדעתי, וחסר לנו... נכון, ממפיס הוא גם... אז לגבי ממפיס, הם ניסו להשחיל אותו בעסקה עם סביליה על קונדה, אבל סביליה מעדיפים כסף מזומן, יכול להיות שהוא גם יישאר בסופו של דבר, אבל יש פה הרבה שחקנים שצריכים להיפטר מהם, ואמרתם שזה אולי האתגר הכי גדול כרגע של המועדון. אתגר, כי ברגע שאתה משלם לשחקן יותר מהשווי שוק שלו, או ברגע שאתה משלם לו יותר מדי, אז יש מעט קבוצות שיכולות לקנות שחקן כזה, אם הן תוצאות תפוסות, אז בכלל הביקוש יורד. אבל השחקנים האלה, יוני, השחקנים האלה לא מבינים שבמועדון אחר שהוא לא ברצלונה, הם יצטרכו לרדת בשכר שלהם? או שהם מבחינתם הרף שהציבו להם ברצלונה, זה הרף שמגיע אתה, להם. אתה רואה, אבל אתה רואה, גם בריאל זה קורה, ואתה יכול ללכת לחמאס רודריגז ולבייל, שעזבו בסכום אפס, וגם לאיסקו, שישבו שנים בספסל, ולא ממהרו לעזוב, וגם מריאנו היום, וגם יוביץ' שעבר בחינם, זה לא משהו שייחודי רק לברצלונה, זה מצב נתון, ברגע שאתה מחתים שחקן, בסכום גבוה, שהוא לא מצדיק את זה, אף אחד לא יקנה אותו, השווי שוק שלו שווה אפס, דש שילמת עליו 40 מיליון, זה לא עוזר, יש לו 100 מיליון. כי אף אחד לא ישלם עליו גם סכום העברה וגם את השכר העצום שלו. עכשיו אתה אומר למה שחקן לא מבטר? שחקנים מבטרים בשנה האחרונה לחוזה, לא תמיד. אז יחפשו אופציית השלה, כמו שלגלי עכשיו עבר באפס סכום השלה ולקחו לו את החוזה. אפשר לוותר על 10%, 20%, 30% גיל, אבל לא, על שחקנים לא. בסוף, גם בגיל מסוים, בגיל צעיר, אתה מחפש להתקדם מקצועי. בגיל 27, 8, 9, אתה כבר חושב על העתיד שלך, אתה מבין שאתה הולך לפרוש, אתה יודע שעוד מעט ההכנסה שלך יורדת ממיליונים לאפס, אז אתה דואג לעצמך, ואתה רואה שרוב השחקנים האלה, גם בריאל וגם בברצלונה, לא ממהרים לעזוב, ואנשים לא מבינים למה, כי מה לעשות, בסוף זה החיים שלהם, והצורה שלהם. לגבי השאלה של יוסי, האם השחקנים האלה יעזבו? אני מניח שחלקם כן, ואם חלק יהיה להם קשה מאוד. כל אחד בסיטואציה שלו, אופטיטי אם היה בריא, כנראה כבר היה עוזב לרן, מקרה טרגי של שחקן ששיחק פצוע במודיאל וגמר לעצמו כנראה את הקריירה, הוא גם סירב לעבור ניתוח מסיבות, כי בילדות היה לו טראומת ילדות של איזה ניתוח שעבר שלא כל כך חלסנו. שוב, כל צריך לעבור מקרה ולעבור. פיאניץ' שהוא דיבר עליו הסכים שחק גם בטורקיה, כלומר הוא כן היה בסדר. וגם בטורקיה כבר לא כל כך רוצים אותו, צריך להגיד את זה. כן, אבל אתמול היה פרסום על מילה, לא יודע אם זה ספין, לא ספין, יכול להיות שכן יקבל. בעבור שחקן. נאטו השחקנים הללו, לדעתי, מה שמשחק לטובת ברסה, מעט, אני לא יודע אם הרבה, אבל באיזשהו מקום, זו העובדה שאנחנו מדברים על שנת מונדיאל, ושחקנים רוצים לקבל דקות, גם בשביל להרשים את הצוותי אימון של הנבחרות, וגם בשביל להיות בכושר. אז יכול להיות שמהמקום הזה, שבאים ומסבירים לשחקן כמו ממפיס, שהוא אמור להיות בחוד של נבחרת הולנד, אתה רוצה להיות בכושר, אנחנו לא יכולים לתת לך דקות משחק. בוא תשחק בסביליה, שהיא קבוצה של ליגת אלופות, ותתקדם. או לצורך העניין לבוא לשחקן כמו מינגסה ולהגיד לו, שהוא צעיר עדיין, בהמשך למה שיוני אמר, הוא צעיר, יש לו את כל הקריירה לפניו, אתה רוצה להתפתח, אתה יכול להתפתח במועדון כמו חטאפה. לא, טוב, הקטע עם ממפיס גם מדהים בעיניי, כי הוא הגיע שנה שעברה על... סוג של על תקן כוכב בסגל שלכם, והוא היה בסדר, זאת אומרת, הוא לא היה רע. הוא היה בסדר בהתחלה. הוא לא היה גריזמן, תקן אותי אם אני טועה. הוא היה די בסדר, ואתה רואה כמה הסטנדרט של ברצלונה עלה בשנה האחרונה, שעכשיו כבר מדברים עליו אוקיי, כשחקן שאנחנו לא רוצים אותו. אופציה שישית שביעית. כן. הוא באמת אופציה שביעית. תראה, לברצלונה עכשיו, לצ'אבי, אם אנחנו כבר נכנסים בעניינים של הסגל ועניינים מקצועיים, לצ'אבי יש רצון לרווח את המגרש. הוא רוצה לרווח את המגרש כדי שיהיו יותר חללים שיכולים לפנות אותם. חלק מהאסטרטגיית משחק של ברסה. ושחקנים שהם יודעים לשחק באגף יותר מתאימים לו.
וממפיס הוא פחות כזה, למרות שיש לו טכניקה, הוא פחות כזה. הוא יותר חלוץ שני כזה. בדיוק. אתה יכול להסתכל עליו סקנד סטרייקר, אתה יכול להסתכל עליו בתור פייק ניין, אתה יכול להסתכל עליו, הוא לא עשר אמיתי, אבל אלה התכונות אופי שיש לו, וזה פחות מתכתב עם מה שצ'אבי מנסה ליצור. אם אתה רוצה להסתכל על הגפים, אז אתה יכול לראות נגיד את אנסו פאטי באגף אחד, ואתה יכול לראות את דמבלה ורפיניה ופרן, זאת אומרת, אלה שחקני הגפים, ואתם רואה חלוץ קלאסי, תשע קלאסי שיש שניים כאלה עכשיו, שזה גם אובמיאנג, וגם בעיקר לבנדובסקי, יש פה משהו ברור מאוד שמנסים לעשות בהתקפה. איפה ממפיס נכנס בדבר הזה? פחות. פחות. אז יכול להיות שזה יהיה מעניין להשאיר אותו בגלל שזה מאפשר לך לשחק עם המערך שלך בצורה אחרת ואולי להפתיע את המאמן של היריבה. לא בטוח שזה בראש מעייניו של צ'אבי, של צ'אבי. סליחה, אני אפילו די בטוח שלא. אז הכל תרועה שהוא הגיע עם זה גם היה חלק מזה שניסו לשים פלסטרים על האובדן של העז ו... זה אפילו לא היה בייבי אז, בוא נגיד כך. לגמרי. טוב, אז בואו נתקדם טיפה קצת יותר מקצועית, והמטרות שנותרו עוד בחלון, כי ברסה חולמת בגדול, אז להזכירכם, רפיניה הגיע 58 מיליון אירו פלוס 9 מיליון בונוסים, רוברט לבנדובסקי 45 מיליון אירו פלוס 5 מיליון, פרנק יסיה בחינם, אנדרס קריסטנסן מצ'לסי בחינם, ועכשיו אני נזכר שלא דיברנו על הדבר אולי הכי חשוב פה, על זה ששחקנים מסכימים להגיע לברסה, ומסכימים לקבל פחות כסף, כי הם רוצים לשחק בברסה. לבנדובסקי כזה, הייתה תחרות עם צ'לסי ועם פריס סן ג'רמן, עכשיו קונדה יש לנו את אותו הסיפור, צ'לסי מאוד רוצה, אני מאמין שהוא יגיע לברצלונה. תום, מנקודת המבט שלך בתור רועד, אתה לא יכול להיות מרוצה יותר מזה. אני מאוד מרוצה מזה, זה נורא כיף, זה מחזק, אבל גם זה מאוד הגיוני. בוא נסתכל על זה, נעשה הקבלה מסוימת נגיד למניות. אז יש מניות שהן בסיס שלהן, ואתה אומר לעצמך, אולי זה לא הזמן לקנות את המניה הזאת, ואז כשהמניות האלה מגיעות לרצפה, אתה אומר, עכשיו זה הזמן הנכון להשקיע. בדיוק, אז בדיוק. אותו דבר, אתה מסתכל על קבוצת כדורגל, ואתה אומר, שנייה, היו באיזשהו פיק, עכשיו הם היו למטה, עכשיו מתחילה איזושהי צמיחה, מתחילה איזושהי התעוררות. הרצון שלהם להגיע לברצלונה, לדעתי, זה מתחלק יש שלוש סיבות עיקריות. אחת, אני ציינתי עכשיו שברסה יש בה פרויקט חדש, מבינים את זה, והקבוצה תהיה בסימן עלייה אחרי הקפה שהיא חטפה. זה אחד. שתיים, ואנחנו דיברנו על זה, עיר כיפית, אחלה מזג אוויר, great. וגם אני אגיד ארבע סיבות. שלוש, זה המותג, ברצלונה. זה מותג, אני משחק בברצלונה. זה משהו ש... כל אחד ישמח להגיד להורים שלו. וארבע, וזה לא פחות חשוב מזה, צ'אבי. צ'אבי מדבר עם השחקנים הללו, תקשיבו, הוא לא מתבייש, הוא מרים טלפון, הוא אומר להם, אני רוצה אותך בפרויקט, זה מה שאני עומד לעשות, אני רוצה לשחק בסגנון הזה, אני רוצה שנתקיף, ואני רוצה שהכדור יהיה אצלנו, ושהכדורגל יהיה חגיגה. אני לא יודע בדיוק מה הוא אומר להם, אבל אני מניח שזה בקווים הללו. והוא יודע לשכנע, אני לא יודע אם אתם ראיתם פעם סרטונים של צ'אבי בחדר הלבשה, הוא מנהיג, הוא מנהיג גם מנהיג ממקום אוטורטיבי כמו קומן, הוא מנהיג ממקום קריזמטי, אמיתי, ממקום של להסתכל בגובה העיניים ולהרים ביחד, ולא להסתכל מלמעלה ולתת הוראות. אני חושב שגם הוא מסביר להם את הקטע הזה, שיש פה מותג שהם יכולים להיות חתומים על פרק בהיסטוריה של להרים את המותג הזה. לגמרי, לגמרי. אני רואה את זה באמת, מה שאמרת. זה מאוד כיף לראות את זה. כן, אני מאוד מתחבר למה שאמרת בגלל צ'אבי, על צ'אבי, כי אני מת עליו. אני באמת חושב שאולי הוא המוח כדורגל הכי גדול שהיה פה, אתה יודע, אולי מלבד מסי. מה, יוני, למה אתה מהקם פרצוף? לא, לא. חושב שאתה מדבר בתור מאמן, אני חושב שזה מוקדם לתת לו כזה. לא, מוקדם, אבל אני אומר... חושב שאתה מדבר בתור מאמן. לא, רוב השחקנים, כל השחקנים שבעצם נמצאים עכשיו בברסה, ראו אותו משחק, בעצם זה שהוא עכשיו מגיע ומדבר איתם, נכנס איתם לחדר הלבשה, יש פה איזה משהו ש...
לפי דעתי זה היה משהו כמו נגיד זידן, ההשפעה שלו על שחקנים בריאל, כלומר יש פה איזו עילה מסוימת למאמן, וזה נותן לו את הכרטיס כניסה הראשוני, זה ששחקנים מקשיבים, בעצם זה שהוא יודע מה הוא רוצה, הוא מעביר להם את המסר בצורה ברורה, אני מבחינתי זה פקטור מאוד חשוב, וכל הזמן מדברים על הפרויקט של שווי, וזה באמת משהו שמאוד משכנע את השחקנים, צריך גם לזכור, גם אובמיאנג ויתר על הרבה כסף בהתחלה בשביל להגיע, ואתה אומר בוא נע, הוא מקבל סכום מצחיק בהשוואה למה שהוא קיבל בארסנל, כי הוא רצה לבוא לשחק בברצלונה, אז יש פה משהו מאוד מאוד חשוב. אני מסכים עם מה שאתה אמרת, אבל אני חושב שגם צריך לדעת לקחת בפרופורציות נכונות את צ'אבי כמאמן. אני למשל חושב שהתהילה שהוא זוכה לה כמאמן, לא רק נובעת מהעובדה שהוא היה כזאת אגדת עבר, נכון שזו נקודת התחלה מצוינת. אם מסתכלים עד הקלאסיקו, בסדר? עד הקלאסיקו, היה לו רצף ניצחונות, כדורגל משכנע, ואז הגיע הקלאסיקו, והוא התפוצץ בקלאסיקו, ומשם הייתה ירידה מסוימת עד סוף העונה. עכשיו, זה לדעתי משהו שצ'אבי יצטרך לדעת, לסגל לעצמו כמאמן. זאת אומרת, איך לא רק מביאים לפיק, אלא איך שומרים עליו. אני חושב שגם, אתה יודע, זה מעבר לשם, אני עוד פעם עושה את הרפרנס הזה ליובה, אתה יודע, אנחנו קיבלנו את פירלו, חסר ניסיון לחלוטין, וזה, פה זה היה מקרה שונה לגמרי, זאת אומרת, זה היה מקרה שצ'אבי כבר הגיע עם איזשהו ניסיון מוכח, שהוא הטמיע את השיטה ואת הסגנון של ברצלונה עם שחקנים ברמה הרבה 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 יותר נמוכה. זאת אומרת, זה מה שיצר גם את הפיקויות. מה שהיה עם יובנטוס היה לא הוגן בעליל כלפי פירו. נכון, נכון. פה צ'אבי הגיע אחרי איזשהו תהליך שהוא עשה, אחרי שהוא באמת הביא משהו מוכח, הראה שהוא יכול להטמיע את הסגנון הזה, זה שחקנים ברמה... הוא אימן קצת. אמנם בליגה שהיא פחות תחרותית או פחות מקצועית, זה מראה שאין, אבל הוא קצת אימן, פירלו לא אימן יום לפני זה, זה היה מאוד מוגזם בעיניי, זה היה יומרני וזה התפוצץ ליובה בפנים. נכון. טוב, נתקדם, ממש המטרות הבאות שברסה צריכה להשיג, אז דיברנו על ז'ול קונדה, אני חושב שהוא אחד הבלמים המבטיחים ביותר, וציוות שלו יחד עם רונלד אראוכו יכול באמת לתת לברסה קו הגנה מאוד מהיר, פיזי, טכני עם הכדור, וזה המטרה העיקרית של ברצלונה, דיברנו על סכום של 60 מיליון אירו, סביליה לא רוצה שחקנים בטרייד הזה, אני באמת מאמין שהוא יגיע, ושני מגינים, הזכרתם את עמדת שני המגינים, סזר אספיליקווטה מצ'לסי, מדברים על סכום של 3 מיליון אירו, אני מאמין שבסוף שהוא יגיע. עמדת המגן השמאלי, מרקוס אלונסו הייתה הבחירה הראשונה, לא בטוח שהם הסכימו על מחיר, צ'לסי רוצה בסביבות ה-12 מיליון, דיברו על חווי גלן מוולנסיה, והבוקר מפורסם שדווקא קאיו אנריקה ממונקו הולך להיות האופציה הבאה, ואם מצליחים להביא 3 שחקנים האלה לחיזוק ההגנה, הולך להיות פה קיץ חלומי. יוני, אתה בלחץ? לא, בלחץ לא. בסופו של דבר, גם בריאל, בטח ברמת הנשיאות, מבינים שגם כדי לשמור על ריאל מדריד בתחרות מול האנגליות ומול הקבוצות מפרץ, צריך תחרות בריאה בין ריאל לברצלונה, כדי לשמור גם על הערך המותג של הליגה, שיהיו הכנסות גבוהות. אף אחד לא רוצה לראות את ברצלונה, אולי אוהדים כאלה ואחרים, אבל מי שמבין איך העסק עובד יודע שכל הליגה הספרדית בנויה על התחרות הזאת, על המשחק הזה, על המשחק הכי גדול בעולם. לא, אף אחד לא חשב לריאל שברצלונה הולכת לאנשהו. השנה זה חוזר להיות קלאסיקו במלוא מובן המילה. כן, הולך להיות יש תחרות, אני לא חושב שריאל צריכה להיות מוטרדת עכשיו אני מדבר בקצור אוהד אחרי עונה של גם אליפות וגם ליגת אלופות, אני לא חושב שריאל צריכה לדאוג או להיות מוטרדת, יהיה תחרות, אנחנו ניקח תארים והם יקחו תארים, וזה גלגל שימשיך להתחלה ואנחנו נהנה מזה, לא חושב שהמילה פחד או זה,
חייר, תן לי להדליק אותך, אתם מסכימים יותר מדי אחד עם השני, אתה ותום. רצינו לראות קצת בלגן, קצת בלגן, משהו. בסוף יש משחק, אני רוצה לנצח, הוא רוצה לנצח, והכל בסדר, אבל מי שמבין איך העסק עובד ומה רוצים, רוצים שיהיו שתי קבוצות חזקות, שיהיו תחרות. אתה רואה גם שיש הרמוניה מוחלטת בין לפורטה לפרס, יש המון, לא דיברנו על הפוליטיקות ועל המלחמות מול טבעס, מול וופה, ועל בית המשפט, דיברנו הרבה על החובות של ברצלונה, אחד המכשירים העתידיים שלהם זה הסופר ליג, כולם חושבים שזה גמור, אבל זה בבתי משפט, אני אגע בזה רק נקודה, אז לא, בנקודה הזאת טוב שברצלונה חזקה, זה מעלה את הזכויות שידור של הליגה, זה מעלה את הפופולריות, זה מעלה את הביקוש לכרטיסים של ריאל מדריד, המועדונים האלה מבחינה ניהולית, כלכלית, הולכים יד ביד, תחרות צריכה להיות ספורטיבית, וככה זה צריך להיות. אני רוצה להגיד רק משהו על הרכש, משהו קטן על הרכש, דיברת על השחקנים יוסי, על מרקוס אלונסו למשל, אני לא כל כך מצליח להבין את הרכישה, כי זה שחקן שאם אתה לא משחק בעיניי בשלושה בלמים, לא יודע כל כך איזה תפקיד אתה מייעד לו על המגרש, ספיליקואטה באמת, זה תוספת אדירה, שחקן עם כל כך הרבה ניסיון וכל כך הרבה מנהיגות, זה שחקן, הוא גם קצת בסגנון של מרקוס אלונסו בעניין הזה, גם בלם בשלישייה או ווינגבק, גם שחקן של שלושה בלמים, אבל זה שחקן שלא הייתי מוותר עליו, וקונדה שכמובן הוא גם יכול לשחק מגן ימני, אז זה יתרון אדיר, אבל מעניין אותי לשמוע תום על הציפיות שלך, אתה יודע, מהרכש של הקיץ, רוברט לבנדובסקי, אתם מצפים שזה, זאת אומרת שזה יפגע מההתחלה, כי באמת הוא מגיע פה לסגנון שונה, הליגה הספרדית בשנים האחרונות קצת יותר הגנתית, הגנות הרבה יותר מסתגרות, סגנון שונה לחלוטין מגרמניה, לי יש תחושה שיהיה לו קצת קשה בהתחלה. אני חושב שזה סביר לתת לו, אתה יודע, תקופת חסד מסוימת להתאקלמות, אבל אנחנו כן מצפים לו לתפוקה, חד משמעית. אני לא אגיד לך שאני עכשיו מצפה מרוברט לבנדובסקי בעונת בכורה שלו וברצלונה לשים 30 שערים בליגה. אבל זה ציפייה לגיטימית מלבנדובסקי. נכון, אבל 20 לצורך העניין, 20 פלוס, כן. אם הוא לא יכבוש 33 שערים והוא יכבוש 26, בסדר, גם אם הוא יכבוש 24 והוא ייתן פרפורמנסס בצ'אמפיונס ליג. בסופו של דבר, אם הוא מביא את הטלי שלו, את סך השערים שלו, למעל 30 בעונה הראשונה שלו בכל המסגרות, אז זה על כיפק. הוא חלוץ שהוא all around. הוא חלוץ עם כל הדברים שיש בערכת הכלים של חלוץ. הוא גם חלוץ שעומד מאוד טוב בתוך סיסטם כזה, כמו שהיה בביירן מינכן. זה גם צריך להגיד שיש לזה שני צדדים למה שאמרת עכשיו. ביירן מינכן מכונה סופר משומנת. סופר משומנת שהוא היה חוד החנית שלה. אז כשאתה במכונה סופר משומנת, חוד החנית, קל יותר לכבוש הרבה שערים. פה יש משהו שהוא נבנה. ובגלל שזה המצב, הוא גם עם חוד החנית במשהו שנבנה, החנית הזאת היא עדיין לא מכונה משומנת. תשמע, בביירן רק תומס מולה... אתה יכול לקוות שהיא תהיה. הוא יודע לאן לרוץ. כאילו, זה... נכון, אז צ'אבי בונה את זה עכשיו. ובגלל שזה בשלבי בנייה עדיין, אני חושב שלא יהיו לו את אותם מספרים שהיו לו בבייר, וזה טבעי. עם זאת, אני חושב שהוא כישרון בלתי מעורער, הוא סקורר מוכח, אז אני כן מצפה ממנו למספרים. ואני חושב שעם הזמן הוא ילך וישתפר. יוני, מה אתה חושב שאפשר? ציפייה הגיונית יותר. יוני, מה אתה חושב שאפשר לצפות מלבנדובסקי? מבחינת התפקוד שלו, כי כמו שתום אמר, הוא היה די המוציא לפועל העיקרי בביירן, אבל יכול להיות שבברסה הוא יצטרך להיות הרבה יותר מעורב בהנעת הכדור, לפנות שטחים, דברים שגם ראינו אותו בביירן, אבל יכול להיות שבברצלונה הוא יצטרך לעשות את זה הרבה יותר. גם, אתה יודע, אם פאטי ייכנס, הוא יותר אינסייד פורוורד כזה, מאשר איזה שחקן קו. הוא היה מוציא לפועל העיקרי, אבל חשוב להגיד שהיו לידו עוד מוציא לפועל, אם זה גנברי, ואם זה סטנה, ואם זה מולר, ואם זה שחקנים שמצטרפים מקו שני, זאת אומרת, תמיד היה לו את הסיוע הזה, זה משהו שמאוד חשוב שגם יקרה עכשיו. בשנים האחרונות הכדורגל הגרמני הלך ל-4-2-3-1, עם מספר 10 מאוד מאוד דינמי, וזה קצת שונה, אבל אם אתה הולך שנתיים שלוש אחורה, הכדורגל של ביירן היה מאוד דומה למה שצ'אבי הולך לשחק, 4-3-3, לבא יש לו את כל היכולות, גם לשחק עם הגב, גם לבוא מהצד,
גם למסור, גם לסיים, אני לא רואה איזשהו משהו טקטי שינוי, כן יש שינוי גדול ברמה של הליגה, הליגה הגרמנית היא מאוד מאוד פתוחה, היא מאוד מאוד הכי בתקפי ויש המון יותר שערים, אז יהיה התאמה של אחוז מסוים של שערים שהוא ירד, אבל אני לא רואה פה איזשהו משהו מבחינת סגנון, או צריך לעבוד על התיאום הקבוצתי, צריך לעבוד על איך שבו אחד עם השני ולהכיר, אבל מבחינת יכולות אין איזשהו, אין לו חיסרון, אין לו איזשהו משהו שחסר לו, או לא מתאים לו, או לא חסר לו בשיטה. הליגה הספרדית יותר הגנתית, טיפה יותר, שוב גם, זה לא ליגה איטלקית, היא ליגה עם פחות שערים מגרמנית, כי הגרמנית היא מאוד מאוד פתוחה, הוא יהיה התאמה מסוימת של מספר אחוז מסוים של שערים. אם הוא יהיה בריא, הוא יכבוש הרבה, זה לא משנה אם זה 25 או 27, הוא יתרום המון, אני לא רואה, זה לא שחקן שיש עליו איזשהו ספק או איזשהו זה, הוא גם שחקן שאוהב לעבוד, צריך לזכור את זה. הוא עושה לחץ, הוא מפעיל לחץ על הבלמים, הוא חלק מקבוצה, הוא לא עושה רק התקפה, הוא מעורב בכל המשחק. זה לא רונלדו שעושה רק התקפה, או מסי שעושה רק התקפה, הוא שחקן שבא לעבוד, אז לכן אני לא רואה איזשהו משהו שלא מתאים לדנ"א של ברצלונה או לסגנון. יהיה עניין של תיאום, יהיה עניין של טיפה, זה לא עניין של הגנות יותר טובות, זה הסגנון משחק הספרדי. לא עניין של טובות יותר, עניין של, אתה יודע, יותר סגנון שונה. כן, כן, סגור, סגור, אבל הוא יודע לקבוש עם הראש, הוא יודע לקבוש עם הגב, הוא יודע לקבוש מול שחקן, הוא יודע לעבור שחקנים, אין לנו, הוא יודע לעבור מהאגף, הוא יודע ללכת הצידה ולהיכנס פנימה ולסיים. ובסוף, כולם יעבדו בשבילו גם פה, זה לא שברצלונה, ברצלונה תחיה כמו שהוא אמר על האגפים ועל הכניסות, אבל שוב, אני לא רואה, אם הוא בריא, אין פה, זה בעיניי בטוחה, אין פה. כן, אתם רואים אותו, הוא באוגוסט 34, אתם רואים אותו שלוש שנים נשאר בטופ, תום, אתה אופטימי? הוא לא יורד במספרים בינתיים, כאילו זה... נקודה אחרונה לגבי לבנדובסקי. קשה לי להתנבא לגבי שלוש שנים. אנחנו פשוט רואים טרנד ששחקנים כן משכים את הקריירות שלהם לתקופות ארוכות יותר, ואתה יכול להסתכל גם על לבנדובסקי, ואיך הוא נראה, ואיך הוא מתייחס לעצמו, ולהסיק שהוא אחד מאלה ש... יכולים למשור את הקריירה, כן. זלאטן העריך אתמול חוזה במילאן, חבר'ה. זה בקטע חריג, זה בקטע של יותר... זה כבר כאילו דווקא. הומאז' לשחקן, וזה בסדר. אבל אני כן הייתי מסייג דבר אחד, אולי בגלל שאני חושש להיות, לנחס אותו, הליגה הספרדית היא ליגה טכנית יותר, מכל שאר הליגות. ו... זה אמנם קשה יהיה יותר לבלם, נגיד, שמגיע מהליגה הגרמנית, שלא מתמודד עם שחקנים כל כך טכניים, להתמודד עם שחקנים בליגה הספרדית שהם כן טכניים, אבל גם, גם, גם הבלמים הם יותר טכניים בליגה הספרדית, לצורך העניין, וזה יכול להקשות טיפה על, על לבנדובסקי, אז זה היה רק סייג קטן בשבילו לנחס סוטלית, אבל אני כן מאמין בו, ואני חושב שזה רכש ש, שמביא את ברסה, למקום שהיא לא רק באמת חושבת על צמרת גבוהה, אלא היא רצה לאליפות שנה הבאה. עוד רכש שמאוד אהבתי זה פרנק קסיה, אני חושב שצ'אבי הביא פה שחקן, אתה יודע, שגם מכניס, יודע להכניס את הרוע הזה לקישור במרכאות, גם שחקן שיודע ללחוץ מעולה, רוטוויילר כזה בקישור, סוג של... הוא גם טוב מאוד עם הכדור. הוא מצוין עם הכדור, סוג של קייטה כזה, שהיה בזמנו בברצלונה, קייטה היה טורי כזה, שגם יודע להחזיק כדור, גם יודע ללחוץ מעולה, לחלץ כדורים, אני לא יודע כמה הוא ישחק, אם הוא באמת יבין את המקום שלו, וידע שהוא לא ישחק קבוע כמו שהוא היה במילאן, התפקיד שלו יהיה קצת פחות משמעותי, אבל כן להכניס אותו ברגעים הנכונים, שכן צריך להכניס קצת לחץ ואגרסיביות בקישור, יכול לתרום המון בעיניי. טוב, נקודה אחרונה. תום, הרכב אידיאלי שלך, עם הרכש שאמור להגיע. מי אתה פותח? וואו. טוב, אז זה גם, אתה יודע, אני רוצה להגיד דמבלה, ומקדימה דמבלה, ו... לבנדובסקי ואנזו פאטי בהנחה שהוא בריא, שזה סימן שאלה, כי הוא גם חתיכת קילר, הילד הזה, אחלה חוש לשערים. בקישור אז זה פדרי ובוסקץ, ולגבי המשבצת השלישית זה קשה לי להגיד לך, לא יודע אם פרנקי יישאר, אם הוא יישאר אז זה כנראה יהיה הוא, זה הקישור המועדף על צ'אבי, אבל אם לא גבי, זה גם בסדר גמור, אתה רוצה לטפח פה צמד צ'אביניאסטה כזה, ובהגנה,
מגן שמאלי זה ג'ורדי אלבה, זה כרגע בטופ פריוריטי. חייב להגיד שהוא עשה, נוכח כל הביקורות, הוא עשה עונה די מדהימה. כן, העונה שעברה הייתה לא רעה שלו. אראוחו, אחד הבלמים. בלם נוסף, סופר מעניין לראות את הדינמיקה, כי פיקה אמר בזמנו שהוא לא יישאר בברצלונה כשחקן מחליף. אז, אבל אם יביאו לך את קונדה, אין מצב שהוא יישאר עליו. אם יביאו את קונדה, אז יכול להיות שזה באמת יהיה, אני מאוד אשמח אם הוא יגיע, אבל כרגע עדיין לא הביאו, אז קשה לי להגיד. איפה אריק גרסיה מוצא את עצמו ברוטציה הזאת, בכלל קשה להגיד. אני אומר, נראה אם יש את אספיליקואטה או קונדה, נראה אם הם באמת יגיעו, אבל נכון לעכשיו זה המצב. אני נקטעתי, אגב, כי אני עם בטריה שהולכת ועוזלת בלפטופ. יאללה. מעולה, אז אנחנו נתקרב לסיום, מה שאני רוצה מכם זה הימורים, איזה מקום היא מסיימת בליגה, גביע, לא גביע, ליגת האלופות, יוני, ניתן לך את הכבוד. טוב, אני אתן להם את המקום השני המכובד, קשה מאוד להתנבא, אני חושב שהם ירוצו לאליפות, וזה יהיה מאוד צמוד, מקום שני, לא רע. ליגת האלופות? מה הם יכולים לעשות? תראה, בליגת האלופות בסופו של דבר אתה צריך להיות בין 5-6 הטובות, ואז זה כבר עניין של מומנטום הגרלה. הם לא היו שם בשנים האחרונות, אני חושב שזה יתחבר, הם כן יהיו שם, ויש להם הזדמנות ללכת עד הסוף. שוב, זה עניין של הגרלה, זה עניין של מאוד מאוד חשוב ההגנה, כי כרגע הם לא שם ברמה ההגנתית, אז הם לא ב-5-6, אם יעשו את החיזוקים הנכונים, הם ילכו ללכת, שוב כמו שאמרתי, ריאל מדריד מנוסה בזה, אתה מגיע לרבע גמר אחרי שמינית בה, זה כבר עניין של גם מזל, אבל גם הגרלות וגם חיבור קבוצתי, רוח קבוצתית, צריך לראות איך זה יסתדר, אם יעשו חיזוקים בהגנה, יוכלו לדבר גם שם, אני חושב שלעומת מה שקרה בשנים האחרונות, זה שיפור עצום, כלומר, הם לא היו שם. לגמרי, תום, אתה רוצה להמר? לאמר לא, אבל אני אגיד מה הציפיות שלי. הציפיות שלי זה לקחת אליפות, והציפיות שלי זה להגיע לפחות לרבע גמר בליגת אלופות. אני אומר לפחות לרבע גמר, כי ברסה בדרג השני של הקבוצות בהגרלה של ליגת אלופות של הבתים, ואני עדיין רוצה שהיא תסיים בראש הבית. עם הסגל שיש לה, אני מצפה ממנה לסיים בראש הבית, אלא אם היא תיפול עם איזה סיטי או ליברפול, באותו בייץ', אבל בגדול, אם לא, אז אני מצפה ממנה לסיים מקום ראשון בבית, ולהגיע מול קבוצה סבירה יותר בשמינית, אני אומר לך מניסיון, לא תמיד עוזר לסיים מקום ראשון בבית ולהגיע... נכון, אתה צודק, גם זה לפעמים, בליגת אלופות דברים כאלו, זה... אני מעדיף להגיע מקום ראשון. אני כן הייתי אומר, רבע גמר והלאה, משם זה באמת כבר תלוי יותר במזל ובהגרלות, דברים שיוני אמר, אבל לקחת אליפות, אני מצפה עם ברסה, כן. גיל, אתה רוצה להאמר? תמה אכפתך, אתה לא... אני אומר, כן, אני אומר שזה ייגמר באליפות ורבע גמר, זה בדיוק מה שרציתי להגיד מה שתום אמר, אליפות ואזור רבע גמר עם אופציה לחצי גמר ליגת האלופות. תשמע, ליגת האלופות זה הרבה הגרלה, זה הרבה קשה מאוד להאמר, אבל אני מאמין שבליגה הספרדית זה ייגמר באליפות. כי אני חושב שברצלונה יהיה לה פחות קושי השנה בלהפקיע, בלתת את הגול הראשון, ככה אני רואה את זה, פחות קושי מריאל מדריד בקטע הזה, וזה משהו שנותן לה בעיניי יתרון עצום. אז אני איתכם, אם באמת קונדה יחתום, שזה מה שאני מאמין, והחיזוק בעמדת המגנים, גם אם לא, אבל בעיקר קונדה, האליפות הולכת לברצלונה, ואני מבט ראשוני... מלך מים. יוני פה מתחיל לעלות. יוני עושה פה צילומי מסך עכשיו. לא, להגיד, תראה. זה הכל מוקלט. אני חושב שהם ירוצו לאליפות, והם ירוצו פיתוח. להגיד אליפות, אני לא כל כך מתחבר לזה, אבל עוד כשאני אוהד ריאל, אני מסתכל על זה גם מקצועית לגמרי, שזה לא... צריך הרבה להתחבר, אתה צודק. שוואי, אתה אומר. לא, עוד נקודה חשובה שלא דיברנו עליה, שזה שנת מונדיאל, וזה הולך להיות שנה מאוד מאוד מאתגרת. מאתגרת מבחינת בניית כושר גופני, אתה כאילו עושה שתי הכנות לליגה, נכון. מבחינת העומק של שחקנים, מבחינת, אתה לא יודע איך המונדיאל ישפיע, פתאום ראינו בשנים קודמות של אנשים שזכו במונדיאל, פתאום היכולת שלהם בגלל האייפ שהיה להם ירדה במאות אחוזים, לא יודע אם אתם זוכרים, אבל אחרי 98 היו שחקנים כמו מודריץ' וברן, שפשוט התרסקו, כלומר לא יכלו להחזיק,
בסדר, ארגנטינה, ארגנטינה לא ככה, תן שחקנים בארגנטינה. בוא רגע. תחשוב, עדני, מה זה לשחקן? אומר מונדיאל, הפסיד מונדיאל, אני מדבר לך על השחקנים הגדולים, שהגיעו לגמר, חצי גמר, רבע גמר, ועוד פעם צריכים לחזור למאבקי הליגה, זה הולך להיות שנה מאוד מאוד שונה מהשנים שאנחנו רגילים אליהם. זה אתגר פיזי, מנטלי, ושל עומס מאוד מאוד גדול, לכן דבר על אליפות, זה בגלל רכישות, זה לא נראה לי מספיק... אני חושב גם שאף אחד לא יודע איך לאכול את השנה הזאת. כן, כן, אבל תום, מבחינת הכנה, אני מדבר איתך גם מנטלית, בואו דיברנו על זה, אבל גם גופנית, המשחקנים הולכים לעבור, עונה מטורפת. וגם, בדרך כלל, יוסי, אתה מאמן כושר בהכשרה, אתה בונה כושר לפיק אחד בשנה או לתקופה, פה צריך לבנות פיק למונדיאל, ואחר כך לחזור ולבנות עוד פעם פיק, וזה נראה לי... זהו. אנטוניו פינטוס, המאמן כושר שלכם בריאל, דיבר על זה והעליתי את זה, שבאמת זה הולך להיות אתגר, כי בסופו של דבר אתה יוצא לפגרה באמצע העונה, ואז יש לך שתי קבוצות, אלה השחקנים שיוצאים למונדיאל, והשחקנים שנשארים ולא משחקים בנבחרות, ואלו שתי קבוצות שונות, כלומר כש... השחקנים מהמונדיאל יחזרו, יצטרכו באמת לתת להם איזה מין פגרה כזאת, והשחקנים שלא משחקים יצטרכו בעצם להמשיך את העבודה, הם לא יכולים באמת לצאת לאיזה פגרה. אז יהיה מאוד מאתגר, זה נקודה מעניינת, אבל אני עדיין בדעה שלי, אם באמת קונדה יגיע, אליפות של ברסה, תן לי, מה אכפת לי? באמת, יוני, בדרך כלל אנחנו טועים, אל תדאג. בעונה שעברה אמרנו קל שאתלטיקו לוקח את אליפות, אז נפלנו בזה חזק, אבל לא משנה, נחכה לזה, נחזור לפה בסוף העונה. חברים, אני חייב להגיד באמת תודה רבה לכולם, היה פרק מרתק, חשוב, מעניין, ומקווה שתהיה עונה טובה, זה בסופו של דבר מה שחשוב. כדורגל איכותי, כוכבים גדולים, זה גם חשוב לליגה הספרדית. תודה, יוני מונפו, תום רוזנס וסר. שמחתי. היה כיף, היה תענוג, באמת, החכמנו המון. לגמרי. גיל קנאל. תודה לכם, חבר'ה. תודה רבה. תרגיש טוב. אנחנו נפרד מהמאזינים, תודה שהייתם איתנו, אתם מוזמנים לשתף, לתאג ולהאיר את עינינו. ניפגש בפרק הבא עם עוד תוכן מעניין ואיכותי, תשמרו על עצמכם, יאללה, ביי.